שלום לכם, כאן קורן ודור, ואנחנו נצלם סרטון של GTA V באקסבוקס 360. כן, ואני מצטער שאני לא יכולה לעלות סרטונים הרבה זמן, פשוט אני קורא צילום ואני לא יכולה לקלוט, כי אני כרטיס אשראי אז מתישהו אני אשחק בי. כן, קוראים לו GTA V כמו שלי, ואנחנו נשחק באונליין ביחד. אנחנו נעשה אייסטינג. וגם אני מצטער שלא רואים כל כך טוב בגלל שאין תוכנת צילום. אז אתם יכולים לרשום לנו בתגובות של קורן איזה סרטונים אתם רוצים, איזה דברים אתם רוצים שאנחנו נעשה. כן, כאילו אם אתם רוצים שנעשה משהו שאתם מבקשים, תרשמו בתגובות, אנחנו נעשה את זה. אנחנו נעשה שודים, אנחנו נהרוג את המשטרה, נהיה נגד המשטרה, נעשה משימות, כל מיני דברים שאתם רוצים, שאתם לא יודעים, כאילו שקשה לכם לעשות אותם, אנחנו נראה לכם, נעזור לכם. אוקיי, דור בינתיים ילך לשדוד חנות, אנחנו נחזור בקרוב. קדימה, ביי. אוקיי, חזרנו אליכם. עכשיו אנחנו נתחיל בזידת חנות. לא, דור, אתה צריך לצאת ואז תשים נשקים. אני עכשיו מסביר לו כי זה הפעם הראשונה שלו. כן, תירה לדלת, תירה עליו. שימות. תכנס ותירה על הקופות. עכשיו קח אותו. הנה, שם יש את השקית, לך. הנה, אתה רואה? השגת. יש שם עוד קופה, לך. שם, הנה. דור, קדימה, בא אליך המשטרה. הנה, קח. הנה, השגת, עכשיו צא ותברח. הנה, יש לך אותו, לא? האוטו הכתום הזה. קדימה, אין לי יכול, קדימה, אני שואל אותי, לא זוכר את השם שלך. סע. הנה היא. פאק, סע. אני נוסע, השלב הראשון שלי. סוד הראשון של דור. קופיים. פאק. דור נוהג על הפנים, אל תתייחסו. חדש בזה. כן, שמנו לב טוב. די כבר. כולם נכנסים לזה. איזה מהירים הם. כבר זה כמו צד זוחל. הצליח. נו, חוסם אותי. טוב, אנחנו נחזור אליכם ואחר כך אני אשחק, אוקיי? ביי.